סכין שצידו האחד מגל וצידו השני יפה, לכתחילה לא ישחוט גם בצד היפה. גזירה שמא ישחוט בצד האחר, ואם שחט בצד היפה, שחיטתו כשרה. וכן סכין ארוכה שיש בה פגימה, ונשאר בשיעור שחיטה בלא פגימה, לכתחילה אין לשחוט בה, אפילו במקום היפה, ואף אם קרח מטלית על מקום הפגימה, ובדיעבד אם שחט בסכין זה, ואמר בריא לי שלא נגעתי במקום הפגימה, שחיטתו כשרה. סכין ששחט בו כשרה, ואף על פי שהסכין מלוכלך בדם, מותר לשחוט בו פעם אחרת, אבל אסור לחתוך בסכין דבר רותח. ואם רוצה לחתוך בו דבר צונן, צריך להדיח את הסכין קודם החיתוך. סכין ששחט בה, ואחר כך נמצאת בהמה טרפה, אסור לשחוט בסכין, עד שידיחנו במים היטב, או יקנחנו בדבר קשה, ויש נוהגים לקנחו יפה בשיער הבהמה בין שחיטה לשחיטה, משפר דמי, אם שחט בו בלא הדחה, ידיח בית השחיטה. ברוך ה' לעולם, אמן, אמן.